גברת ולדמן חוזרת למיקרופון בסוף השידור עם כתבת דיוקן על אחד מהאישים היהודים החשובים של רומניה. אישים יהודים והשפעתם על רומניה. ממשיכים את הסדרה על האישים היהודים שמילאו תפקיד חשוב בהיסטוריה של רומניה, עם הצייר הגרפיקאי והפסל האוונגרדיסט, אמנם גם אדריכל ובוני ערים, ואכן תפורן, כותב זיכרונות, מסאי, פובליציסט ומבקר מרצ'ל ינקו. ינקו נולד בבוקרשט בשנת 1895. עוד בהיותו תלמיד תיכון, בשנת 1912, הוא הוציא לאור יחד עם טריסטן צרה ועם יון וינה, הכתב חיית סימבול בעברית סמל. בשלושת השנים הבאות הוא היה תלמידו של הצייר הגדול יוסף איסר, שהדריך אותו בסודות הצבע ושל האור, ולימד אותו שטכניקה היא ההכרחית לאמן כפי שהיא הכרחית לפיזיקאי ולרופא מנתח. הוא הגיע לעיר ציריך בשנת 1915 על מנת ללמוד אדריכלות בטכניון המקומי. בציריך הוא ביקר בתדירות במפגשים אומנותיים שבקברט וולטר, שם הכיר את הנס ארפ ופגש מחדש את טריסטן צרה, תוך כדי השתתפות בתחילתה של התנועה דאדה, כאשר באירופה נערכה מלחמה קשה. בתקופה הזאת הוא הציג פוסטרים, מסכות, יורים, כתב תסריטים והעביר הרצאות בנושאי האוונגרד האומנותי. כפי שאמר אוגן רלגיס בהרצאה שהעביר בהספרייה, המוזיאון והארכיון ההיסטורי של ההיכל הקוראלי מבוקרשט, בחודש דצמבר 1936, המרידה בציריך, שהוכרזה בקברט וולטר, לא הייתה בשביל מרצ'ל ינקו טעם נאורים זמני, אלא סימן מאבק שנמשך בבירות אירופה שונות, במקביל ללימוד האדריכלות והניסיון העיקש של הציור. הוא סיים את חוק לימודיו בשנת 1917, ובשנת 1919 הקים בציריך, יחד עם הנס ארפ ועם אלברטו ג'קומטי, את הקבוצה האומנים הרדיקליים. אחרי שעבר לפריס בשנת 1921, הוא נפרד מתנועת דאדה ומהמגמות הסוריאליות. בחזרתו הביתה בשנת 1922, ינקו קידם את האומנות המודרנית, תוך כדי הצלחה לקשור את בוקרשט לזרמים החדשים ביותר. העיר הנעל מסומנת בבניינים המעשיים שלו, וברעיונותיו האומנותיים החדשים. בנוסף לזה, בתקופת 1924-1936, הוא היה חבר בחוג של כתב חיית קונטמפורנול, בעברית בן הדור, יחד עם יום וינה את עוד אחרים, ובלי לקחת על עצמו מעמד אקדמאי, הכין צוות אנשי רוח צעירים שעבדו בעצמם בהצלחה בציור, פיסול ואדריכלות. אם העיר בוקרשט קיבלה צורה שונה מזאת של כפר מזרחי גדול, אם העירוניות התחילה לחיות מציאות אף כאן, זה בחלקו בגלל מרצ'ל ינקו, האדריכל שאלה בין החזיתות עם הקישוטים המיותרים, את הבניינים המעוקבים שבולטים גם היום באדריכלות המחותית המקורית שלהם, של קוביות ומבנים גדולים שיצאו אלפים כאילו שצמחו מן האדמה בטירוף השינוי הנעק של הבירה. הוא רצה לעבור לפלסטינה, לעלות לארץ ורצח גיסו בפרעות הלגיונרי מבוקרשט בינואר 1941, חיזק את רצונו לעזוב את רומניה. הוא המשיך את פעילותו במדינת ישראל בתור מורה ופעלי בחי התרבות, ובשנת 1953 שכנע את הממשלה לבנות את המושב לאומנים עין חוד. בבוקרשט נשארו 15 בניינים מבין אלה הבנויים על ידי האדריכל הגדול הזה. ינקו נפטר בשנת 1984 בעין חוד.